פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. הרצון להשפיע נקרא שאני נהנה, ובתענוג שלי אני מענה לבעל הבית. אנחנו רוצים להשפיע לבורא כמו שהוא רוצה להשפיע לנו, ואז מגיעים עמו להשתוות הצורה ומבינים באיזה מצב הוא נמצא. אנו מרגישים אותו והוא מרגיש אותנו. ככל שאני סובל מכך שאין לי יכולת להשפיע, אני רוצה להשפיע אבל אין לי יכולת להשפיע. כך לפי הצער הזה אני מקבל שכר, לפום צערה אגרה. ככל שהאדם יותר ויותר מרגיש צער ויסורים מזה שלא מקבל כוחות השפעה, כך הוא יותר ויותר מתקדם בתפילה, בבקשה, בצעקה. העשירייה עוזרת לאדם בכך שהיא נותנת דוגמה, בזה שהיא מעבירה את התפילה שלו לבורא. תשתדל להרגיש את הבורא בקשר עם החברים, שהוא נמצא במרכז הקשר. לפי מידת הקשר שלך עם החברים, כך תרגיש את מידת הקשר שלך עם הבורא. אין לאדם חומר דלק, מפני שהוא לא נכנס לעבודה. הוא מגיע למקום העבודה, ושם מתיישב ועושה משהו, אבל לא משקיע את עצמו ורוצה את הפריון מהעבודה, התוצאות, ולא כואב לו שכל רגע הוא מצפה שזה יקרה. שאלה, פנייה לבורא, במי זה תלוי? רב, באדם. לפנות לבורא ולבקש ממנו שיעזור לנו להידבק בחברים ולבנות בזה מקום לגילוי הבורא. שאלה, אדם מרגיש שכבר צעק הרבה פעמים ועדיין לא זכה לתשובה. רב, זה שלא הלך לאדם עד כה לא אומר שהוא עשה הכל ושאין לו מה לעשות. אז או שהוא עוזב או שהוא ממשיך. שאלה, בנקודה הזו, מה יחזיק את האדם? רב, חברה, אין עוד. חברה, מורה ובורא, אין לאדם שום דבר אחר. תשתדל להיות קרוב לחברים שלך כמה שיותר, לעזור להם, לתמוך בהם כמה שהם צריכים, במה שהם צריכים. תשתדל להיות בזה, כך תרגיש איך אתה יכול להתקרב אליהם ואיך לבנות איתם מקום שבו יתגלה הבורא. אתה לא יכול לתת ואתה לא יכול לקבל מהבורא שום דבר, אלא רק דרך חברים. לכן תתקרב אליהם, תבנה איתם יחד מערכת, מערכת סגורה, שדרכה תדע מה אתה משפיע ומה אתה מקבל. אין שום ברירה, אין שום צורת עבודה אחרת.